نقتلع الموت من أرضنا، نعم لن نموت ولكننا سنقتلع. מאי 2012. יקירתי, אני חוזר אלייך כדי לעדכן אותך בכמה דברים חדשים שקרו כאן. יש הסלמה בין האסירים להנהלת הכלא שהתחילה לפני שבוע אחרי שבחור אחד נפטר אצלנו. הבחור נפטר בגלל חוסר אחריות של הכלא וחוסר עניין של הרופאים במרפאה. בעקבות המקרה קיימנו שביתת רעב בת יומיים והרגיזה את המפקדים ואת קציני המודיעין שהתחילו לעשות חיפושים באגפים בשעות הלילה המאוחרות שנמשכו עד שעות הבוקר המוקדמות. בנוסף לזה התחילו להעניש את האסירים סתם. חלק שלחו לבידוד לשבוע שלם, לחלק מנעו ביקורי משפחות למשך חודש, ולאחרים מנעו יציאה לחצר למשך חודש או חודשיים. עכשיו הכל רגוע ונראה לי שאין מה לדאוג, ואני מקווה שהשקט ימשיך אחרי הפגישה שקיימו האסירים עם נציבות השב"ס. השבוע גם הפסיקו את מבחני הבגרות, והשב"ס טען שזה קרה בגלל שמצאו חפצים אסורים בכלא שקמה. האסירים שואלים שאלות ומעבירים אותה מאגף אחד לאחר. אני מקווה שהשר יפתור את הבעיה, כי חלק מההסלמה נובע מכך שלקחו את בחינות הבגרות מאיתנו, שזה חלק מזכויות האסיר. בשבוע שעבר היה עיד אל פיטר. לא הספקתי לכתוב לך עליו בגלל שהייתי עסוק. במה? אין לי מושג. רק יודע שאצלנו בכלא תמיד עסוקים ולא יודעים במה מתעסקים. יש לנו מצד אחד הרבה זמן ומצד שני אין לנו דקה פנויה שאפשר לעשות בה משהו מעניין. הייתי צריך להכין מטלה לאוניברסיטה וגם היא לקחה ממני זמן רב. ואני אכתוב לך עכשיו כמה מילים בכל זאת. חג אצל אסיר לא נראה כמו חג אמיתי. הוא נראה כמו יום רגיל, בלי שום שינויים, אבל אחרי החג התחיל בלגן והנהלת הכלא רוקנה אגף שלם והעבירה את כל מי שהיה בו לבתי כלא אחרים. חלק לרימון, חלק לקציעות. אני נשארתי במקומי, אותו כלא, אותו אגף, אותה מיטה. במקום האסירים שהעבירו, הביאו אסירים מכלא באר שבע. כולם אסירי בידוד, כמעט 50 איש, כולם שפוטים למאסר עולם, ואסור לאף אחד לדבר איתם. הם יוצאים לטיול לבד ומקבלים ביקורים לבד. זה המצב. תשמרי על עצמך. מתגעגע אליכם. יקרה, שלום. היום יש הפסקת אש בין הצדדים, ומהמכתבים שלך ידעתי שאת בסדר ובריאה והמלחמה לא הזיקה לך. אולי לעם ולמדינה אין מה לעשות, זו המלחמה. אוכלת את האדם ואת הטבע, ושני הצדדים בסוף מפסידים, וכך זה תמיד. קשה להיפטר מזה דווקא אם יש כיבוש או סכסוך מסוים. הרבה פעמים חיפשתי אותך בטלוויזיה, דווקא בהפגנות. הייתה הפגנה בתל אביב, וגם בלי שאת תגידי ולפני שאני מקבלת את המכתבים, חיפשתי אותך בהפגנה הזו, אבל לצערי לא מצאתי אותך. פעם אמא שלי הייתה בהפגנת תמיכה באסירים ברמאללה, והופיע ברשת אל-ג'זירה. כל האסירים ראו אותה חוץ ממני. ברגע הזה של החדשות הייתי ישן ורק שמעתי את זה מהחברים האסירים שאמרו לי, אמא שלך הייתה בהפגנה. אז אני לא יודע אם לחכות או לחפש מישהו בטלוויזיה או להשאיר את זה ליד המקרה ולהפתעות. אני רוצה לדעת אם יש חדש בקשר לעונש שלי ולקיצור שליש, למרות שבימים האחרונים העניינים הסתבכו בגלל הסכסוך המיני שיש בבית הנשיא, ובטח כל העניינים שהנשיא מטפל בהם נעצרו עכשיו. אני מבקש ממך לכתוב לי על העניינים האלה ולספר לי איך כל עניין מתקדם ותשאלי את מיכאל מה הוא ממליץ לעשות עם העתירה ועם החנינה. בואי אני אספר לך על ספרים. יש לי זמן לקרוא ספרים חוץ מאשר הספרים של הלימודים, אבל מה שיש לנו כאן זה ספרים ישנים בשפה העברית. ספרים חדשים אין לנו בכלל וגם הספרים המעטים בשפה הערבית מאוד ישנים. אם נרצה להכניס ספרים חדשים אנחנו צריכים להוציא החוצה את הספרים הישנים וזה יכול לקרות רק דרך הביקורים, וזה מסובך ולוקח זמן. יקירתי, אני כותב לך ולפעמים מסתכל בטלוויזיה על התוכנית היורש של אורי גלר. היא לא כל כך מעניינת אותי, אבל היא מאוד מעניינת את החברים שנמצאים אצלי בחדר, ובגלל שכולם במתח, אז אני משותף למתח שלהם. וזהו.
נגמרה התוכנית, ואנחנו יודעים מי היורש. בזמן המקביל וביחסים הדיאלקטיים בינינו ובין המקום, למדנו לפתח יחסים מוזרים עם החפצים והדברים, שרק מי שנאסר בזמן המקביל יבין אותם. אחרת, איך אפשר להבין את היחסים הרגשיים בין הסיר ובין הגופייה? רק משום שהייתה הדבר האחרון שלבש ברגע המעצר. איך אפשר להסביר את היחסים העמוקים שלנו עם הדברים שאובדנם יגרום לנו לעצב? אפילו לבכי לפעמים. דברים כמו מצית, קופסת סיגריות מסוימת, מקבלים חשיבות רגשית רק משום שהם הדבר היחיד שהיה לנו בעתיד. הם ההוכחה שבאחד הימים היינו מחוץ לזמן המקביל הזה. הוכחה שאנחנו שייכים לזמן שלכם. אלה לא סתם חפצים שצורכים ומשליחים לפח לאחר השימוש. הם הקה של הטובע בים הזמן המקביל. לכן הם יותר מסתם חפצים. בשנת 1996 שמעתי לראשונה זה 10 שנים קול צופר של מכונית סוברו ובכיתי. לצופר בזמן שלנו יש שימוש אחר מאשר עזרת הולכי רגל. בזמן שלנו הצופר יכול לעורר תחושות אנושיות עמוקות. יחסינו עם המקום יכולים להיות לא פחות מוזרים מיחסינו עם חפצים. כאן אפשר לפתח יחסים מיוחדים עם קטם שנגרם מדריפת מים או לחות על קיר הצינוק. אפשר לפתח יחסים עם חור בקיר או חריץ בדלת. מי יכול להבין את הדיאלוג הרגשי הזה, את התחושות, את הנתק ואת התיאורים? כאילו מדובר בגן עדן ובשער אליו, ולא בשיחה על צינוק והחורים בקירותיו. ה-20 בדצמבר 2008. לכבוד הגברת טל ניצן, שלום רב. מכתב זה אלייך הוא כדי להביע הערכה לפועלך לאורך השנים, שאחר אודותיו אני עוקב בשקיקה ובהערצה, וכן כדי לבקש מענה מצידך לבקשתנו לקבל ספרים כתרומה לספרייה שלנו, שחסרה מאוד ספרים בעברית ובאנגלית, עם היעדר תקציב, ועם היעדר אפשרות וגישה ישירה לחנויות ספרים מתוקף היותנו אסירים. בקשה זו מופנית אלייך במיוחד, מאחר והספרים המבוקשים הם מיוחדים, עד שחשבנו כי אין בפנינו אלא לפנות אלייך בפנייה אישית ולבקש את התייחסותך. בעוקבי אחר יצירתך התרשמתי קודם לכל מהשירה, ואותם ספרונים נבקש ולהם נייחל, דומסטיקה, ערב רגיל, וקפה השמש הכחולה. מהעריכה את כתב העת אורות, שעותקים ישנים ממנו התקבלו בברכה, והם שיעשירו את הספרייה שלנו, וכן מהשיחות עם ציפי גון גרוס באותה תוכנית רדיו מכובדת, בה בהחלט הרשמת מאוד בהצגת שירה מתורגמת, ובשיחה ערה ומעניינת אודות הספרות, ובמיוחד התרגום שאת עוסקת בו, ומבוקשנו בעניין זה הוא. לקבל תרגום שלך ליצירה כלשהי לעברית, ואת המקור שלה באנגלית, וזאת כדי להתוודע למלאכת התרגום וללמוד אותה ממך כפי שהתבטאה והתגלמה בעבודה שלך. וכן הספר תירוף, שבתרגומך לעברית מספרדית, שכמובן אין אנו מבקשים את הנוסח הספרדי, אלא העברי בלבד, שככל הנראה הוא מהמם עד כי הדבר הותיר את המבקר פאר פרידמן קצת מטורף, כפי שדיווח על כך במעריב. ולבסוף נתרשמתי גם נתרשמנו מתמונה שלך שאיתרה פערה את הגיליון של ספרות מעריב, תמונה ששמחתי מאוד לראות. אני תקווה גדולה שמכתב זה יגיע לידייך, והוא גם יזכה להתייחסות החיובית ביותר ולהיענות ברוח טובה לתוכנו המפורט. וכן אני מבקש לראות במכתב זה כהזדמנות טובה ליצירת קשר שאת שימורו והימשכו אני אשמח לקיים. נון ב' הספר מסיבה של אחרים, לא הבנתי מאיזה שפה הוא תורגם לעברית ומה תוכנו, אך אשמח לקבל פרטים אודותיו. כמו כן, אשמח מאוד לקבל את הספר של יזהר חיר בית חיזאה, אף אם היא מהדורת יד שנייה. בתודה ואיחולי ברכה והצלחה.
6 במאי 2017. הצהרה בשם תנועת השבויים בבתי הכלא והמעצר של האויב הציוני. כניסת שביתת הרעב של תנועת השבויים ליומה ה-20 הינה תחילתו של שלב חדש של סכנה חמורה לחיי השובתים. זוהי נקודת מפנה במתקפה של ממשלת הכיבוש הפשיסטי על השביתה. דובריה, ובראשם השר לביטחון הפנים, הציוני הפושע גלעד ארדן, הודיעו אתמול על מאמציהם לגיוס רופאים זרים לביצוע פשע האזנה בכפייה, שהתקיים במרפאת כלא רמלה, בו ראינו תמיד מקום של בידוד ועינויים. בנוסף, הזהירה אמש יחידת מצדה כי היא מוכנה לעימותים בבתי הכלא. מגמה זו מצביעה על הכנות לביצוע פשע כנגדנו כשבויים, שמטרתו הברורה והמוצהרת היא רצח. ברור כעת כי אנו בשלב הבא, של הדיכוי, ההתעללות והניסיונות לשבור את השביתה באיום על חיי השבויים. ההכנות המתמשכות מצביעות על החלטה של כנופיית הפשיסטים בתל אביב להוציא להורג את השבויים. מצב זה הופך כל רגע בעימות הנוכחי לייחודי, הדורש חזון, תוכנית פעולה ופעולה ממשית המתעלים לרמה יוצאת דופן. אנו מדגישים כי ממשלת הרצח הפשיסטית ומנגנוני הביטחון שלה אינם מבינים נכוחה את המסר שבהצטרפותם לשביתה של 50 ממנהיגי השבויים, וכי להמשך ההבנה יהיו השלכות ברורות. אנו מדגישים כי ביצוע פשע הזנה בכפייה כנגד השובתים יתפס כתחילתו של פרויקט הוצאותינו להורג, ולכן נגיב בהפיכת בתי הכלא לאזורי עימות בגופנו, חמושים באמונתנו, שאיפותינו ונחישותנו, בביטחוננו, בבני עמנו ואומתנו הערבית והאסלאמית, ובכוחות השחרור ברחבי העולם. זהו קרב נגד הברבריות הגזענית שמייצגים הכיבוש וסוכניו, למען החירות והאנושיות בפניהם של אי הצדק, הרדיפה והדיכוי. מתוך מודעות לרצינות הסכנה שבמצב הנוכחי, אנו קוראים לשבוע זעם, בו השתתפו כל בני עמנו, במולדת ובגלות. שבוע בו תתפרץ בנקודות החיכוך והאימות עם הכיבוש, לבה מערי הגעה של זעם בני עמנו. בו יוטל מצור על שגרירויות הכיבוש, בו יימשכו התהלוכות, שביתות השבט ומשמרות המחאה. אנו קוראים לרשות הפלסטינית לחדול מהתיאום הביטחוני. אלו ימים של פעולה לאומית ואימות. אנו קוראים לפתיחת קמפיין בינלאומי של איגודי הרופאים הפלסטינים והערבים, שיזהיר בסכנה שבהסכמתם של רופאים להשתתף בפשע הזנה בכפייה של השבויים. אנו קוראים להכנות משפטיות להעמדתם לדין של פושעי הנהלת בתי הכלא ושירותי המודיעין של הכיבוש ושל השר לביטחון הפנים של הכיבוש, הטרוריסט ארדן, לפרסומם של שמות קציני ושרי האויב והעמדתם לדין כפושעי מלחמה. אנו קוראים להקמת מסגרת לאומית להנהגת פעולות המאבק למען השבויים ברמה הפלסטינית, הערבית והבינלאומית. אנו מדגישים את נחיצות השתתפותה של ועדת המעקב בפנים הפלסטיני הכבוש במסגרת מנהיגותית זו, שכן לבני העם הפלסטיני בכללותו ובכל מקום עומד תפקיד קריטי במאבקם של השבויים. אנו פונים אל הצעירים והצעירות הפלסטינים, אל הסטודנטים והעובדים, אל כוחות היוזמה המהפכנית, אל בני העתיד. אנו דוחקים בהם להשתתפות יצירתית במאבק ומילוי תפקידם. מעולם לא כזבה תקוותנו בכם. אתם תמשיכו באימות, ואנו מעמידים את עתידנו בידיכם תמיד. לסיכום, כשם שאנו מתעמתים עם מדיניות הכיבוש, כך נתעמת בימים הקרובים עם מדיניות ההוצאה להורג שאישרה ממשלת הכיבוש. כשבויים החמושים ברצון ובפעולת המאבק העממי היומיומי. עוד ידעו בני האבלה לאן סופם להגיע. התהילה לשהידים והמהפכה נמשכת. אנו בדרך לניצחון. הוועדה הלאומית של השבויים, 6 במאי 2017, היום ה-20 לשביתת החירות והכבוד. פברואר 1992. אהובה שלי, תודה על המכתבים, על הדאגה ועל הברכות. השביתה נגמרה. אני מתחזק לאט לאט וכבר יכול לכתוב לך. הדבר הראשון ששתיתי היה מיץ תפוחים. לא ידעתי שעושים מיץ מתפוחים. בחוץ אכלתי תפוחים, אבל אף פעם לא שתיתי תפוחים. הרגשה של המיץ בתוך הגוף שלי היא טובה. הרגשתי שכל הגוף שלי נהיה לשון.
הרגשתי ממש את המסלול של המיץ עד שהוא הגיע לקיבה שלי. הרגשתי אותו מתפזר בגוף. אני שמח שעמדתי בשביתה עד סופה. מאוד קשה לא לאכול, אני מודה. בחוץ אנחנו מציגים את עצמנו כגיבורים, ולגיבורים אין קרקורי בטן. אבל במהלך השביתה יש רגעים בהם אתה כמעט מתחרט ושואל את עצמך, למה קיבלת את ההחלטה הזאת? הרגעים האלו קורים כשאתה מרגיש שאתה מתקרב למוות, ואתה מסכן את החיים והבריאות. הרי אפשר לקבל דום לב או אירוע מוחי או התקף לב. ברגעים כאלה אתה מתחיל להשתמש באידיאולוגיה כדי לשאוב כוח ולגיטימציה. אתה מתחיל לחשוב, אם לא הייתי עושה את זה, היו משפילים אותי. זה ויכוח שקיים בתוכך תוך כדי שאתה שובט, ואחר כך מתגבר בתוכך הרעיון, האידיאולוגיה, ואתה מגן על עצמך מזה שישברו אותך וישתמשו בך. אתה צריך להוכיח שאתה חזק. ברגע ההחלטה על השביתה, אתה נכנס לכביש חד סטרי שצריך להוביל רק לניצחון. ומה זה הניצחון הזה, חאול אהובתי? הניצחון הזה הוא ניצחון מקומי. אנחנו הרי לא מדברים על שחרור אדמות או מקומות קדושים, אלא בסופו של דבר על זכותנו לנוע בכלא, על רמה מסוימת של חופשיות לנהל את היומיום שלנו, ללמוד, לזכות לחבק את הילד בביקור. הצלחנו, חאול אהובתי, הצלחנו. אני משתקם. בפעם הבאה שתביא את הילד, אוכל לחבק אותו. נשיקות ליופייך ולכוח שלך. מרץ 2001. חברתי, אתם רואים רק מה שמשדר את הטלוויזיה ולא רואים מן האמת אלא דבר קטן מאוד. האם הישראלים שאלו את עצמם, אני מדבר לא על כל הישראלים, למה בחור צעיר או צעירה עושים פיגועים, הורגים עצמם רק כדי שיהרגו אחרים? האם הם הגיעו למסקנה? למה? למה? אלף למה? כאשר יגיע אדם למסקנה שהחיים שווים למוות, אז הוא יעשה כל שיגעון. לצערי, מי ששולט ברחוב שלכם, גם ברחוב שלנו, הם המון קיצוני, שקרן ופושע. אני בטוח שרוב הישראלים לא יודעים מה קורה אצלנו. שומעים מה שמדברים הימין והשמאל המזויף כמו אהוד ברק. מדברים הרבה ולא עושים כלום. חברתי היקרה, מה נעשה? לא רוצים שאנחנו נחיה יחד במדינה אחת ולא משחררים אותנו ולא נותנים לנו לחיות כמו כל עם. ולא ולא. מה רוצה הימין מאיתנו? להניף דגל לבן? זה לא יקרה, אני בטוח 100%. נחיה כמו כל עם או נמות. אני שואל כל ישראלי, האם הוא יכול לחיות יום אחד תחת כיבוש? את יודעת, לפני כמה ימים מסתבר שיש בכלא 3 בחורים שהיו כלואים בגלל שאמרו שהם הרגו חייל, ואחרי 9 חודשים תפסו את הרוצח האמיתי. ואני אומר לך בוודאות, יש אלפים כאלה בבתי הכלא עכשיו. חברתי היקרה, יש לי הרבה מה לספר לבית המשפט, ואם יש צדק, צריך לשלם לי על כל הנזק שגרמו לי ולמשפחתי, נפשית, ועל כל ההרס שגרמו לביתי ולבית אחי. הם לא ידעו מה לעשות, להחזיר אותי למעצר מנהלי? קשה להם לעשות את זה, כי הם הציגו אותי בתור מחבל גדול, ובסוף יתברר שזה כלום. ברכות חמות. כמה פשוטים החלומות, כמה גדול האדם, כמה קטן המקום, כמה גדול הרעיון. האמת היא שלא תכננתי לכתוב ביום כזה על הזמן והמקום. לא על הזמן המקביל שלנו, ולא על כלום, לא על פוליטיקה ולא על פילוסופיה. היה בי רצון עמוק לכתוב על מה שמטריד אותנו, על מה שאני אוהב ומה שאני שונא. אבל הכתיבה הלא מתוכננת שלי דומה לחיי הלא מתוכננים. אני מודה שלא תכננתי דבר. לא תכננתי להיות מונדל, ולא תכננתי להיות חבר בפלג או מפלגה, אפילו לא לעסוק בפוליטיקה. לא כי אלה דברים לא נכונים, לא כי הפוליטיקה אסורה ומאוסה כפי שיש הטוענים. אלא משום שבשבילי אלה היו דברים גדולים ומסובכים. יכולתי פשוט להמשיך את חיי כצבא ומתדלק בתחנת דלק, כפי שעשיתי עד מעצרי. יכולתי להתחתן בגיל צעיר עם אחת מקרובות המשפחה, כפי שרבים עושים, והיא הייתה יולדת לי 7 או 10 ילדים. יכולתי לקנות מסעית ולהתמצא בסחר במכוניות ובשערי המטבעות. כל זה היה אפשרי, אבל ראיתי את זוועות מלחמת לבנון ואת הטבח בסברה ושתילה, והם גרמו לי הלם. להפסיק להרגיש את ההלם ואת הטראומה.
להפסיק להרגיש בעצב של בני האדם, כל אדם, כהות תחושים אל מול הזוועות, כל הזוועות. זה כמו סיוט בשבילי. זה המדד לאי הכניעה שלי ולרצון שלי. להרגיש את האנשים, לחוש בכאב האנושות, אלה הם תמצית הציוויליזציה. ודווקא מהות זו היא המטרה שנגדם פועלים בכלא במשך השעות, הימים והשנים. הם יעשו הכל כדי לגרום לנו לשנוא אותם. המטרה שנגדה פועלים היא האהבה, האסתטיקה והאנושיות. עכשיו, בשנה ה-20 שלי כאסיר, אני מודה שאני עדיין לא טוב בשנאה, בקשיחות ובגסות שחיי הכלא עלולים לכפות עליך. אני מודה עכשיו שאני עדיין שמח כמו ילד בגלל דברים פשוטים מאוד, מתמלא אושר עם כל מילת עידוד או מחאה או סתם מילה טובה שאני שומע. אני מודה שליבי הולם בחזי למראה פרח שאני רואה בטלוויזיה, או נוף או ים. אני מאושר למרות הכל, ואין בי געגועים לתענוגות החיים, מלבד לשני דברים, הילדים והפועלים. מראה הילדים בבוקר כשהם באים מכל כיוון בדרכם לבית הספר, ומראה הפועלים באים מתוך הסמטאות והשכונות בשעות הבוקר המוקדמות של יום חורפי, ערפילי וקר, הולכים למרכז הכפר, מוכנים לנסוע למקומות העבודה. אני מודה עכשיו שכל הרגשות האלה, כל האהבה הזאת, לא היו נשארים בי ללא התמיכה של בני המשפחה ושל החברים. אני מודה שאני עדיין האדם הנאחז באהבתו, כמו מי שמחזיק גחלים בידו, אבל אמשיך להחזיק בה. אמשיך לאהוב אתכם, כי אהבה היא הניצחון היחיד והצנוע שלי על הסוער. בברכה. יקירתי, לשאלתך אינני מיואש. לא רק זאת, אלא אני אף לפעמים אופטימי שדברים משתנים לחיוב, למרות שברמה הכללית המצב הוא כפי שתיארתי. קודר. בכלא וברמה האישית וביומיום ולמשך השעות והשנים יש את כל הסיבות להיות מיואש. ואם אין לך אורך נשימה של נמלה, הברירה היא לגדל אור של פיל או להתאבד. אני בחרתי להיות נמלה. וכמו שכתבתי לך, בחרתי באסירים הקיצוניים ביותר מקרב האסלאמים וגם אחרים, ובמיוחד הצעירים שבהם, כאלה שיש להם רצון להבין וכאלה שלא גידלו אור של פיל, ומעמיד אותם בפני שאלות, דילמות. יום אחד חברי לתא אומר לי, תגיד לי, לא התייאשת מלומר לסוהר הוא בוקר טוב כל יום שהוא פותח את הדלת התא ולא טורח לענות לך? מה, אין לך כבוד עצמי? מספיק, אל תגיד לו בוקר טוב וזהו. באותו רגע לא היה לי הרבה מה לומר לחברי, אבל אני לא התייאשתי ולא הפסקתי לומר לסוהר בוקר טוב, כי לא התייאשתי להיות בן אדם. ואני אדם ולא מתייאש. כי כל בוקר טוב הוא תזכורת לסוהר שאני בן אדם. וכל בוקר טוב היא מזכירה לי שהוא בן אדם. וזה שהוא לא עונה לי, כי עדיין מפחד לזכור זאת, ואם אני מפסיק את הבוקר טוב שלי, משמע שהפחד שלו מנצח, והופך אותי למשהו אחר. אני לא אתן לכלא לשנות אותי או לשלוט בי. אני סובייקט שיש לו כוח רצון ותודעה. לא אתן להפוך אותי לאובייקט. זהו כבודי העצמי, להיות בעל רצון חופשי בכלא. המראה הזו שאני מציף כל בוקר לסוהר, היא תשנה אותו, והיא משנה. ברכות לכל החברים והמשפחה. אני מקווה שבעוד זמן לא רב, אוכל להצטרף אליכם לתואר השלישי באוניברסיטת תל אביב. אני אמשיך לכתוב. ברכות חמות. ינואר 2010. שדיה יקרה, מה שלומך? מה שלום מחמוד ובאסם? מאוד אהבתי שסיפרת לי על המשחקים שלהם. אני ממש יכול לדמיין אותם רצים עם הכדור ומתלהבים בכל פעם שהם עושים גול. אתמול יצאתי מהבידוד. ידעתי שיגיע גם זמני להיות שם, ולמזלי ביליתי שם רק שבוע. אספר לך כי ביקש שאשתף אותך בכל, אבל אני מזכיר לך לא לספר לאמא. אני לא רוצה להכביד עליה. התא של הבידוד הוא קטן מאוד, 2 מטר אורך ומטר ומשהו רוחב. אין שם שירותים או מים או חלונות, זה חדר אטום. פעם אחת ביום מוצאים לשירותים ולהתקלח. יש בקבוקים ריקים להשתין בתוכם. חוץ מהבקבוקים והמיטה אין שם כלום. לא ספרים, לא טלוויזיה, לא כלום. מרובה בטון. כן, יש קוראן. ברגעים הראשונים הרגשתי בוואקום.
כאילו הקירות נכנסים לי לנשמה. הכל נראה עוין וקר. לא ידעתי אפילו את הכיוונים, איפה מערב, איפה מזרח, והשקט. הרגשתי סחרחורת, לא יכולתי לעמוד. פתאום רציתי לבכות. רצון כזה פרימיטיבי ופשוט. אבל במקום לעשות את זה, עצרתי את הדמעות שלי בכל הכוח. בידיים שלי עצרתי אותן. את מבינה? אפילו כאן, כשאני רחוק ולבד, לא עשתי לעשות דבר כזה. וגם אם הייתי בוכה, מי היה מנחם אותי? הייתי ממשיך לבכות עד שהייתי טובע בתוך הדמעות שלי. את זוכרת שהייתי קטן, הייתי בוכה רק מול אמא. אמא לא הייתה סובלת שני דברים, את העובדה שאבא מת ואת הדמעות שלי. לכן הייתי סוחט אותה. כשהייתי מתחיל לבכות, היא הייתה רצה אליי, מחבקת ומנשקת אותי ונותנת לי כל מה שאני רוצה. אני לא זוכר מתי הפסקתי לבכות. אף אחד לא יכול לזכור מתי הפסיק לעשות משהו. הדברים האלה קורים פתאום ונעלמים מהזיכרון. הרגשתי שאני מתבייש בדמעות שלי והפסקתי לסחוט את אמא. ואמא התגעתה והייתה אומרת איזה גבר חזק ויפה נהיית. מאז הפכתי לגבר והתחלתי להתנהג כמו גבר והתחילה להתנהג כמו ילדה. כאילו החלפנו מקומות. היא התחילה לסחוט אותי בדמעות שלה. מאז למדתי שהדמעות מתבזבזות אם אין לנו מישהו שנפקה מולו. הדמעות הן טקס קולקטיבי ואיבר סודי בגוף האדם. איבר שאנחנו לא חושפים אלא מול אנשים שאנחנו אוהבים. אני לא בוכה שעדי אהובה, אני כבר מחוץ לצינוק עם החבר'ה פה בתא וכולם שולחים לך דרישת שלום. בגלל הרגעים האלה שבהם אני נחלש, אני מתחזק אחר כך יותר. זה מה שיש לנו, חסינות נפשית. אוהב אותך ומתגעגע.